מסע על חיר, ערב טוב. שמי יורם מיטל, ואני אחד מהמארגנים של סדרת ההרצאות מציאת מצרים, ביחד עם מי שעומד בראש כל הפרויקט הזה, פרופסור ריצ'י כהן מהאוניברסיטה העברית, ופרופסור אמנון רס קרקוצקין מאוניברסיטת בן גוריון, וזה נעשה במסגרת דעת המקום, בחסות מכון ון ליר. הזדמנות להודות לכל העושים במלאכה החשובה הזו. הסדרה שלנו הולכת ומתקדמת, אנחנו כבר במחצית השנייה של ההרצאות, ועברנו כברת דרך לא קצרה, כאשר אנחנו מנסים בעצם גם להוסיף נדבכים שפחות מטופלים בסדרות מסוג זה, ובראשם ההקשרים התרבותיים של החברה המצרית, של התרבות המצרית. היום מזדמנת לנו הזדמנות יוצאת דופן, לא רק לדבר על תרבות וחברה במצרים, אלא באמצעות דמותו של ענק, יוצר ספרות ענק, נגיד מחפוז, בעצם לדבר על תופעה שחורגת ממצרים בהרבה. מחפוז לא היה רק סופר מצרי, לא ראה את עצמו רק סופר מצרי, כולו שקוע בתוך המצריות, אבל לא כפרויקט לאומי בהכרח, אלא אדם עם מערכת ערכים ויכולות כתיבה שפרצו את הגבולות, ולעונג רב הוא לי שאנחנו מארחים היום את אחד המומחים הגדולים שאפשר להביא בארץ על הנושא הזה של ספרות ערבית מודרנית, פרופסור מחמוד רנאים, שהוא עשה קריירה מפוארת במחלקה לספרות ערבית, מתמחה בספרות ערבית מודרנית באוניברסיטת תל אביב. בנוסף, פרופסור רנאים הוא ראיס, אמרתי, נשיא האקדמיה ללשון ערבית. אני לא יודע כמה מכם ערים למפעל החשוב הזה, אבל זה בהחלט מפעל שכדאי להיות מודעים לו. בין ספריו, תייר אלוואי פי אלריוואי אל ערבי אל חדיסה, איך נתרגם את זה? זרם התודעה? כן, אבל זרם התודעה, אתה מסכים בתרגום, זרם התודעה ברומן הערבי המודרני, ואנחנו לא נמנה פה רק מפאת הזמן הישגים רבים חשובים שלו בכתיבה המחקרית, אבל אם מדברים על זרם התודעה, קשה להחמיץ את החיבור כמובן לנושא הרצאתנו, והוא הטרילוגיה הקהירית, אני מקווה שכולם פה כבר קראו, ואם לא, בעקבות ההרצאה נא לקרוא, בסוף הסדרה תהיה בחינה. הטרילוגיה הקהירית, ספרות וחברה ביצירתו של נגיב מחפוז. פרופסור עיניים, בבקשה. ערב טוב. שם ההרצאה, כפי שאתם רואים, הטרילוגיה הקהירית, ספרות וחברה ביצירתו של נגיב מחפוז. נגיב מחפוז, 1911-2006, נולד בשכונה עממית בשם אל-גמליה בקהיר העתיקה. השכלתו הפורמלית לא הייתה בתחום הספרות. הוא למד פילוסופיה באוניברסיטת קהיר. מחפוז השתייך למעמד הבינוני העירוני. הוא עבד במשרה ממשלתית עד גיל 61, סופר פורה מאוד שכתב יותר מ-50 יצרות, רובן רומנים. הוא יעד את עצמו להתמחות בעיקר בז'אנר אחד שהוא הרומן, בנוסף כמובן לעוד ז'אנרים אחרים, אבל בעיקר הוא התמחה בכתיבת רומנים. הקונטקסט החברתי הפוליטי והאינטלקטואלי שליווה את הופעתו של הסופר במחצית הראשונה של המאה ה-20
היה קונטקסט ליברלי. המפלגות פעלו באופן חופשי, אף על פי השליטה שהייתה בידי הכיבוש האנגלי, אבל שררה אווירה של מרחב פעולה, חופש ביטוי בנושאים פוליטיים, חברתיים, דתיים וחילוניים. היה למשל ויכוח חריף בשנות ה-30 בין אנשים שדגלו בתפיסות דתיות לבין אחרים שדגלו בתפיסות חילוניות. היה ויכוח בין אלה שדגלו בחזרה למורשת האסלאמית לבין אלה שדגלו בפן ערביות. ויש כאלה שדגלו גם בפרטיקולריזם יותר, מה שנקרא אקלימיה, להיות שייך לארץ עצמה. במצרים קולות מסוימים אפילו קראו לחזרה אל המורשת המצרית הקדומה, הפרעונים, בטענה שמצרים לא שייכת לעולם הערבי או האסלאמי, אלא לתרבות קדומית יותר, פרעונית. לכן צריך לנתק את מצרים מהעולם הערבי. לוויכוחים האלה היה נג'יב מחפוז עד בתקופת התבגרותו. אחד האינטלקטואלים שהשפיעו עליו מאוד היה סלאם מוסא, שפעל בעיקר בשנות ה-20 וה-30 במצרים. הוא היה בין אלה שדגלו בהתמערבות, מה שנקרא בערבית תגריב, ובאותו הזמן טען שמצרים חייבת לחזור לשורשים הפרעונים הקדומים. קצת צר כאן, אבל מסתדר. היצירות הראשונות שכתב מחפוז בתחילת דרכו היו מושפעות מהזרמים האלה, והן שייכות לשלב שנקרא השלב ההיסטורי. מחפוז כתב שלוש יצירות ששייכות לשלב הזה. אלה הן היצירות: עבת אל אקדר, משחק הגורל, כיפח טיבה, המאבק של טיבאי, עיר שליד אוקסור, וכנראה של אוקסור עצמה אפילו, רדוביס, שם של אישה פרעונית. מחפוז לא היה היחיד שכתב יצירות כאלו, ולפי דעתם של הרבה מבקרים בתקופה הזאת, מחפוז לא משך תשומת ליבו של הממסד הספרותי, ולא את הקורא אפילו בשלב הזה. השלב השני שהוא יותר מעניין נקרא השלב החברתי הריאליסטי. המפנה החשוב ביותר אצל מחפוז החל כאשר עבר להתעניין במציאות העכשווית. הוא כתב מספר רומנים שמשקפים את הסביבה שחי בה. הרומן הראשון נקרא בשם קהיר העתיקה, אל-קאהירה אל-ג'דידה, שיצא בתחילת שנות ה-40. סליחה? מה אמרתי? סליחה. קהיר החדשה, כן. קהיר החדשה, אל-קאהירה אל-ג'דידה, שהיה בתחילת שנות ה-40. מחפוז נחשב למייסד האמיתי. זה אומר שאתם מקשיבים טוב. כן. מחפוז נחשב למייסד האמיתי של האסכולה הריאליסטית בספרות הערבית, בתכנים וגם בצורה. הכוונה גם לאמצעים אומנותיים, עם נטייה ברורה לנטורליזם. האסכולה הנטורליסטית אפיין אותה תיאורים מפורטים ומוחצנים של השכבות החלשות, ומחפוז עשה שימוש גם במדע. למשל, ניכרת ההשפעה של התורשה על הדמויות אצלו, או ההשפעה של הסביבה. ניתן לסכם ולומר שיצירותיו של מחפוז בתקופה זו
התמקדו בנושאים האלה. חיי העוני של השכבות העניות המקופחות, חיי הפקידים, או מה שנקרא המעמד הבורגני, חיי רוח ומדיניות, שמאל וימין, פוליטיקה, וגם יצירות שדנו בדת וכפירה. זה לא, באסלאם אין המונח הזה חילוניות. יש תרגום, אלמניה, שזה, אבל זה תרגום. עד 1956, מחפוז היה סופר מן השורה, ולא בלט כסופר בעל כישרונות מיוחדים. בשנה זו, 1956, הוציא את ספרו עב הכרס, הטרילוגיה. הוא כתב את זה בעצם ב-51, ועד שמצא הוצאה 4-5 שנים הסתובב כדי למצוא הוצאה שמוכנים להוציא ספר עם 1,400-1,500 עמודים. יצירה בשלושה כרכים, זה הכרך הראשון שנקרא בין אל-קסריין, הכרך השני נקרא קסר א-שאוק, והכרך השלישי נקרא א-סוכריה. שמות של שכונות בקהיר. וזה בין אל-קסריין, קסר א-שאוק והסוכריה. וזה בסביבות 1,400-1,500 עמודים, תלוי בהוצאה. הטרילוגיה מסמנת את השיא של השלב הנטורליסטי בכתיבתו של מחפוז. אני רוצה לעבור על עוד שני שלבים לפני שאני אכנס ל... עיקר הדברים. השלב הבא הוא נקרא השלב הפילוסופי, הפסיכולוגי והסימבולי. זה שלב שהתחיל בסוף שנות ה-50, והשלב הזה שונה לא רק בתכנים, אלא התעסקות בנושאים, מה שנקרא, מטאפיזיים יותר, של חיפוש זהות, אמת, דת. הגיבורים הם יותר אינטלקטואליים, הלשון והסגנון שונים, טכניקות ספרותיות חדשות. היצירה אולי החשובה ביותר היא הגנב והכלבים, שיצא ב-61 ומהווה אבן בוחן בכתיבתו של מחפוז, הן מבחינה תוכנית תמטית והן מבחינה צורנית. הוא אימץ את סגנון זרם התודעה שנהפך לז'אנר שולט בספרות הערבית בשנות ה-60 של המאה הקודמת. זרם התודעה זה הצגת העולם הפנימי של הדמות בלי ההתערבות של המספר החיצוני. השלב הבא הוא שלב האבסורד. זה התחיל ב-67 בעיקר. זאת הייתה שנה של משבר וחשבון נפש בכתיבה הספרותית אצל מחפוז וגם בספרות הערבית בכלל. מחפוז כתב כמה יצירות לאחר המלחמה שיש בהן את הממד והטכניקות של ספרות האבסורד. אני לא רוצה להמשיך בשלבים מכיוון שאנחנו ב-67 ומחפוז נפטר ב-2006, אז סביר להניח שיש עוד 3-4 שלבים שהם לא נראים לי רלוונטיים להרצאה שלנו. מחפוז דגל בשלום עם ישראל, ומאס במלחמות, הוא נפגש עם ישראלים ותמך בביקורו של סאדאת לישראל ב-1977 ובתהליך השלום. סוף שנות ה-70 ושנות ה-80 הן השנים הקשות ביותר בחייו הספרותיים של מחפוז. הוא הותקף קשות מחוגים שהתנגדו לתהליך השלום, ובעיקר מחוגי השמאל במצרים בעולם הערבי, כמעט חוסל מבחינה ספרותית. וכל מה שהוציא בתקופה זו נתקל בהתנגדות ובביקורת חריפה ושלילית. נכון שהביקורת הייתה, או האמת שהביקורת הייתה במסווה ספרותי, אבל הסיבות האמיתיות הן סיבות פוליטיות.
ב-1988 מחפוד קיבל את פרס נובל לספרות. האווירה הכללית, אף על פי ההתנגדות, הייתה אווירה חיובית כלפיו, ומחפוד חזר להיות הסופר הרשמי של מצרים והעולם הערבי. אבל חוגים קיצוניים השייכים לארגון שנקרא תקפיר והיג'רה, כפירה ופרישה, ניסו להתנקש בחייו. באוקטובר 94 הוא נפגע קשות בצוואר וסבל עד סוף חייו משיתוק בידו. הקורא ישראלי מכיר את מחפוד דרך התרגומים, וכמה יצירות תרגמו לעברית. סמטה בקהיר, הגנב והכלבים, אהבים וגשם, קבצן, בית בקהיר, שזה הנושא שלנו. זה תורגם בין 1981-87 על ידי הסופר סמי מיכאל. שלושה כרכים, החלק השני נקרא כמל, והחלק השלישי נקרא דור שלישי. פטפוטים על הנילוס, מרמר, בני שכונתנו, היום שבו נרצח המנהיג, ועוד סיפורים קצרים פה ושם. זאת לא רשימה המלאה, יש גם סיפורים שתרגמו. הטרילוגיה. הטרילוגיה, העלילה בטרילוגיה מתחילה מסוף מלחמת העולם, אחרי מלחמת העולם הראשונה, 1918, ומסתיימת לקראת סוף מלחמת העולם השנייה, 1943, המאורעות, העלילה של הסיפור. כלומר, מתחילת הפיכתה של קהיר מעיר איטית ופטריארכלית לעיר מודרנית, תוססת וסוענת. הכרך הראשון מתחיל עם עלייתו של פואד, מלך מצרים, ומסתיים בשובו של סעד זגלול, מנהיגה הלאומי של מצרים, שובו מהגלות וניצחונה הזמני של המהפכה ב-1919. הכרך השני, כפי שאתם רואים, נפתח בספטמבר 1924, ומסתיים במותו של סעד זגלול באוגוסט 1927, שלוש שנים. הכרך השלישי מתחיל ב-1935, ומסתיים בשלהי מלחמת העולם השנייה ב-1943. אבל מדובר כאן, הדברים האלה זה גבולות מדיניים, אבל העלילה היא עלילה משפחתית שמתחילה בדמות מרכזית של אמינה, אשתו של הסייד אחמד עבד אל-ג'וואד, אנחנו נסביר בהמשך, ומסתיימת במותה בכרך השלישי. הדמויות המרכזיות הן מצאצאיו של אחמד עבד אל-ג'וואד, ואילו הדמויות האקראיות הן מחוץ למשפחה. מדובר ביצירה עם נפח גדול ועשרות דמויות. היא מסתרעת על תקופה של מספר שנים. המשפחה של סייד אחמד עבד אל-ג'וואד, זה השם הפרטי שלו, הסייד אחמד. כיוון במצרים לפעמים קוראים לשם הפרטי בשני שמות. למרות שסמי מיכאל תרגם סייד אדון. סייד אחמד עבד אל-ג'וואד מוצגת בשלושה דורות. הדור של האבות, הילדים והנכדים. אב המשפחה אחמד עבד אל-ג'וואד
הוא סוחר זעיר מהמעמד הבינוני, ואשתו אמינה, זה הדור הראשון. הדור השני הוא דור הילדים, הבנים יסין, פהמי, כמאל, והבנות הן חדיג'ה ועאישה. יסין, הבן הבכור, הוא עובד כמזכיר בית ספר, פהמי הוא סטודנט למשפטים, וכמאל ביצירה, בחלק הראשון הוא בן 11, בחלק הראשון לומד בבית הספר. שתי הבנות הופיעו בבית הספר רק לזמן קצר של שנתיים. הדור השלישי הוא דור הנכדים, הבנים של של הבנות ושל הבנים. אף על פי המספר הרב של הדמויות, הנפח הגדול של היצירה מחפוז שלט בכל הדמויות. הוא תיאר אותם בצורה מדויקת, בתיאורים משכנעים ועקביים, והיה לו כרטיסייה גדולה של דמויות ושל התכונות של הדמויות. כאן אולי המקום לציין, יורם אולי אמר את זה בקיצור, לציין לשבח את הסדר המופתי של האדם, הסופר הזה, בכתיבה, בפגישות, בהרגלים. אפשר לסדר או לדייק את השעון על ההרגלים שלו ועל הפגישות שלו. לפי אחד המבקרים החשובים, עלי ראעי שמו, מצרי, מציין במאמר שכתב בשנות ה-60 שהגיבור האמיתי ברומן הזה הוא החברה. הוא רואה שמדובר ברומן שדומה למלחמה ושלום של טולסטוי. יש למיין את היצירה הזאת עם הריאליזם הביקורתי, לא רק תיאור החברה, אם כי מדובר כאן בביקורת של מנהגים, דמויות, יחסים בין גברים ונשים, מנהיגים פוליטיים, דת ועוד. לדעתו של ששון סומך, הרומן הזה הוא רומן עיצוב, או רומן התבגרות. כאשר הדמות הצופה ומשתתפת במאורעות היא דמותו של כמאל, הילד הקטן, הבן הצעיר של המשפחה, שבכרך הראשון הוא צופה מן הצד כילד בן 11, ואילו בכרך השני הוא דמות מרכזית, ובכרך השלישי הוא עדיין תופס עמדה חשובה. לכן בתרגום העברית, בתרגום לעברית, החלק השני קרא לו סמי מיכאל כמאל. אפשר להתווכח, אני לא בדיוק מסכים עם הטענה הזאת, מכיוון שדומני שהדמות המרכזית היא דמותו של האב. אפשר לסכם את הרומן מבחינה תוכנית, מבחינה תימטית, בשלושה מעגלים. המעגל המצרי, החברתי, הפוליטי, חיי קהיר והשינויים שהחלים בה במשך 25 שנים, מ-1918 עד 1943, תקופה של דור. שניים, המעגל היותר קטן הוא המעגל המשפחתי, הסוחר הזעיר אחמד עבד אל-ג'וואד, משפחתו המתפתחת. ושלוש, כמאל והמעגל האישי, האינטלקטואל, המתלבט בבעיות אישיות ובבעיות סביבתו, בעיות כמו חברה חילונית, בעיה של זהות, בעיה של אני, בעיה של אהבה, וכל מיני בעיות שהוא מתלבט בהן. אם כן, המעגל הראשון הוא מעין מסגרת של זמן ומקום,
לרומן, ואילו המעגל השני, המשפחתי, תופס את רוב רובו של הרומן. ומתוך המשפחה, כמאל הוא המפותח והמרכזי מכולם, נראה רק בחלק השני של הרומן. יש מבקרים שרואים הרבה צדדי דמיון בין כמאל לבין מחפוז. וכאן אפשר להשתמש במונח של רומן אוטוביוגרפי למחצה. ואם אנחנו רוצים להשתמש ביותר מונחים ספרותיים, אפשר לראות בכמאל כדמות שמעוגנת בה חלקים לא מבוטלים של הסופר המובלע עצמו. זאת אומרת, הסופר המובלע מנסה לתמון את הדעות שלו בכמאל. בכל המעגלים האלה, הזמן תופס מקום מכריע. זאת בעצם התזה המרכזית שאני אנסה להתמקד בה בהמשך. החברה המשתנה, נורמות עולות ונורמות יורדות, דור עולה ודור יורד, פער הדורות צף מדי פעם, הזמן משנה את צורות החיים, המקצב של החיים משתנה ממקצב איטי של חברה שעדיין שרויה בערכים של ימי הביניים למקצב יותר מהיר ומודרני, מחברה פטריארכלית לחברה פחות קשוחה ויותר פתוחה. בכל זאת יש לציין שהתוכן העיקרי של היצירה לא בא רק לשקף את המציאות כפי שאמרנו, אלא יש בו ביקורת מאוד חריפה עליה. משפחה שמרנית ששייכת לעידן ימי הביניים בתחילה, ואז נכנסת לעידן המודרני. אב המשפחה הוא דמות שמרנית המייצגת את הגבר המזרחי בחברה הערבית המסורתית. הוא מלא סתירות. מחד מרשה לעצמו להיות פתוח מחוץ לבית, יוצא לבלות מתרועע עם נשים, שותה משקאות חריפים, ומאידך מתנהג בבית בקשיחות עם אשתו, ילדיו, נוהג בהם ביד לוקשה, לא מרשה לבנותיו לצאת מהבית. בסצנה בכרך הראשון, בין القصرين הילדים משכנעים את האם אמינה, שהיא אז בגיל 45 אולי, לבקר במסגד אל-חוסיין, שהוא רחוק מבין القصرين בסביבות 200 או 300 מטר. כאשר בעלה נסע מחוץ לקהיר, זאת הפעם הראשונה שיוצאת מהבית ללא בעלה ומבקרת במקום בליווי בנה. היא נפגעת מעגלה של סוסים, רגל נשברה, וכשחוזר הבעלה מהנסיעה היא לא מעיזה להסתיר את זה מבעלה. היא מנסה אבל לא מצליחה. בעלה כועס מאוד ומגרש אותה מן הבית. אנחנו נצפה עכשיו בסצנה מהסרט בין القصرين. הרי רוב היצירות של נג'יב מחפוז יצאו כסרטים. היא מבקרת במסגד אל-חוסיין, ואחר כך היא חוזרת הביתה. הבעל יודע על המקרה. בואו נראה. Thank you.
יוצא עכשיו, נוסע, הילדים משכנעים את האם לצאת, הנה הילדים, זה יסין, זה כמאל, חדיג'ה, עיישה. לא, אני לא יכולה, אתם צריכים לקחת בחשבון שהוא לא מסכים. משכנעים את הלצאת עם הילד הקטן, כמאל. משתכנעת, הנה יוצאת. נפגעת. חוזרים הביתה, מה צריך לעשות? אתם אשמים? אתם הסיבה? נאמר לו שאת החלקת בבית. نسيم لشموع ما سيخة أصد الحكاية هسي السيد رجل مال رجلي متعورة متعورة؟ متعورة من إيه؟ أصد الحكاية يا سي السيد انطعي السواري صدمتني أسسين قمت لبيت رسيت يا ريخة الحسين يعني خلاص يا أمينة أيوة سي السيد يعني بتستغفليني وتخرجي من غير عمر أبدا يا سي السيد ده أول مرة وحياة الحسين يا سي يعني ما تزحلقتش من السلم لا يخليك اخرس تهوى لما تخفي وتقدري تمشي على رجليكي ترمي هدومك وعلمك حلفتك بالحسين يا سيدي ومقرشك مع بيت טרילוגיה מסרטטת הרבה מנהגים בחיי החברה המסורתית. יומה של אישה בתחילת המאה הקודמת, סידור הבית, לישה, אפייה, ההיררכיה במשפחה. אני אציג עכשיו עוד סצנה. ראש המשפחה, כשהוא נכנס בבוקר, איך הם מקבלים אותו, איך הוא יושב לאכול לבד, לאחר מכן הבנים, לאחר מכן הנשים אוכלות את השאריות. לא רק זה, אלא שהוא בזמן הארוחה נוהג בגסות לכל הילדים, כל מה שאומרים הילדים, צועק, נוזף, מקלל, משפיל, לא מקבל את הדברים שלהם, לועג להם. בוא נראה. סבח חיר, אולי. סבח חיר, אולי. סבח חיר, אולי. בנות. כמאל. יסין. Thank you.
الفولية زي ستودنت كان صحة وعافية على بدن صحة جاهزة ايه حضرة الأبوكات الله هو رقيبش الكلام كتير أول مرة بيبقى الإنجليز تعبانين ده ضروري غليون ضايع فيه أمار وهم الإنجليز هيقدروا على بتوع زيبلين اسكت أنت أبو شحة تشتوك أتا مشتين بميتة شلخة أتك البلد זה הילד הבכור. רואים אותך, חושבים שאתה שר, ואתה סתם מזכיר בית ספר. ربنا يكرمه ويبقى بس كاتب الحكومة بحال. ربنا يكبر بخاطرك يا مرتضى. يا أخي اشرب. اشرب. عامل ايه في المذاكرة؟ ما انا بعرف انام ده طول الليل مولع النور. ايوه فاهم يا ابني. سيبك من السياسة انت تعريب بوليتيكا. هو ما تبقى قاضي ولا ابو كاتو. ابقى اعمل زي ما انت عايز. سيمو يا بخشا. לעומת הדברים האלה שאנחנו רואים אותו כל כך קשוח, לעומת חיי הלילה שלו אצל הכיבוש היו חיי לילה מאוד ענפים בקהיר. סייד מתרועע עם נשים, וגם בנו יסין עושה אותו דבר. בואו נראה את סצנה שיש בה גם רקודי בטן, אולי תסתכלו קצת לשמוח. זאת אישה שסייד מכיר אותה. זה הסייד, וזאת הרקדנית. هتتقل معايا بيت يوه هو انا معوجة ما انا معدولة هو احبك يا معدولة ليه كده هو بالقوة لا ابدا يا غزال بالذوق والانسجام واللطافة والحب زي ياسين قام يوتسي رديت نشيم شوفي. ما تخافيش مفيش حد شايفنا اديني جيت حسب طلبك يا لحوح عاوز ايه عايز اقول كلام طب ما تقول في الشارع ما ينفعش انا ليا بيت في قصر الشوك مزمينه تعالى بيت اهلا يا بيت امك يا عم جميل جميل יש בה טרילוגיה קונפליקט מאוד חזק בין הדור של הבנים לדור של האבות. דוגמה לכך, ויכוחים שמתנהלים בין כמאל, הבן הצעיר, שבחלק השני הוא כבר בן 17-18, ולומד במכללה, ועם אביו סביב העניין של דתיות וחולניות. נודע לאב למשל שכמאל כתב מאמר בעיתון כשהוא מצדד בתיאוריה של דרווין. הוא כועס, האב כועס מאוד, והתחיל לנזוף בו ולקלל אותו ולהאשים אותו שהוא כופר. סצנה אולי מעניינת עוד יותר היא כאשר פהמי, הבן השני שלומד משפטים, הבן הזה משתתף במאורעות של המהפכה ב-1919 נגד האנגלים ללא הסכמת אביו. אביו כל הזמן לא רצה שהוא ישתתף, למרות שהוא היה תומך במהפכה. הבן, אחרי שהמהפכה מסתיימת, בא לבקש סליחה של האב. אחרי סיום המאורעות, האב הקשוח והבן הצייטן, והאם שנכנסת
סצנה כאן כשהם מתווכחים, היא לא יודעת בכלל על מה הם מדברים, מה קורה, לא מעיזה להתערב. אני אקרא כמה חלקים מהתרגום כאן. הוא נכנס לחדרו של אביו כרבע שעה לפני מועד ארוחת הבוקר, מצא אותו מקפל את שטיחון התפילה וממלמל את יכוליו. מן הסתם הבחין בו האדון, כוונה סייד, אולם התעלם ממנו ופנה לספה בלי להסתובב, בלי להסב את פניו אליו, וישב. רק הפנה את מבטו לעבר פהמי שניצב בדלת, והמבוכה והביישנות מכריעות אותו. אחר כך הוא אומר לו, בוקר טוב אבא. האב הוסיף להתבונן בו, להחריש כאילו לא שמע את ברכתו. הבחור כבש את עיניו במבוכה ומלמל בנעימה של ייאוש, אני מצטער. שתיקה עקשנית, אני מצטער מאוד, לא ידעתי ששלווה מאז. לפתע טבע האדון ביובשת וחוסר סבלנות, מה אתה רוצה? הוא שמח שמחה רבה ביציאתו של אביו משתיקתו, נאנח לרווחה כאילו לא הבחין בנעימה היבשה, והתחנן, אני מבקש כי לא תכעס עליי. האדון הפטיר בשעמום, סטרק. אחר כך הוא אומר בלעג כאן באירוניה, אני כועס עליך? מדוע? האם עשית חס וחלילה משהו עלול לעורר את כעסי? ואחר כך בסוף הוא אומר, אינני יכול לשכוח, האב אומר, אינני יכול לשכוח כי התנגדת לרצוני. אתה חושב שהנאום הריקני שהשמעת באוזני בטרם ארוחת הבוקר עשוי להשפיע עליי? פהמי עמד לומר משהו, אולם נקפוץ לסוף. הוא אומר לו בסוף בלעג בשורה האחרונה, אולי אתה סבור כי אתה עומד בראש אלה ששחררו את סעד. הוא לועג לו, אז אתה סתם אדם שהשתתפת ואין לך שום השפעה. אפשר לראות כאן את החינוך שלה, את הקשר בין האב לבין הבנים, את החינוך שמעבירים לבנים בתקופה הזאת ב-1918, בתחילת המאה הקודמת. הזמן שדיברנו עליו, יש בו גם את הממד של הגורל. בערבית יש מילה שמשתמשים בה לזמן, הדהר. מילה שיש בה מן הזמן המשתנה ומתגלגל, וגם יש בה את הממד של החיים והמוות, הממד של התנועה, של הדברים היפים וגם הדברים הפחות יפים. יש בו חיים וגם מוות, הדהר. יש בו שמחה וגם יגון, שליטה וכניעה, ועוד הרבה דברים שרואים בדמויות של הטרילוגיה. אחמד עבד אל-ג'וואד, האיש העריץ, החזק, המתרועע עם הנשים, השולט בבית, בסוף הכרך השני מתחיל לאבד את שליטתו, כשהוא נהיה מבוגר יותר. הוא מאבד את כוחו במשפחה, מנסה לעמוד בפני השינויים החברתיים והפתיחות, אבל הוא מרגיש שאינו יכול להישאר עריץ, חזק ואכזר. אין לו את הכוח, אין לו את השליטה למנוע מהדברים החדשים לתקוף את ביתו ולהכניס או להיכנס אליו, אל הבית, הדברים האלה, אל בניו, בנותיו וגם אל נכדיו.
בטרילוגיה שלושת החלקים, חלק הראשון, השני, השלישי, קורא מהפך. בטרילוגיה עצמה מתרחש מהפך בכתיבתו של מחפוז. הטרילוגיה היא מעין פרשת דרכים. הכרך הראשון, שמדבר על 1918-1919, שייך יותר לשלב הריאליסטי, הנטורליסטי. ואילו שני הכרכים האחרים, יש בהם ניצנים של השלב שיבוא מאוחר יותר. הכוונה לשלב שיש בו התמקדות יותר בעולם הפנימי של הדמויות, שהוא שייך יותר לשלב הפילוסופי, הפסיכולוגי, שיש בו הצגה של העולם הפנימי. הקורא מרגיש שהקצב של הרומן בחלקו הראשון הוא קצב איטי שדומה לחיים בתקופה ההיא, והוא הולך ונהיה יותר מהיר לקראת סוף החלק הראשון. החלק השני, המקצב בו יותר מהיר מהחלק הראשון, ואילו החלק השלישי מרגישים שהמקצב השתנה בצורה בולטת. תפיסה חדשה של הזמן היא מאפיין של העידן המודרני, ואילו החברה המסורתית התייחסותה לזמן היא התייחסות שונה. הערך של הזמן אינו חשוב כמו בעידן המודרני. הנכדים מוצגים כמשוחררים מכבלי המשפחה ופלורליסטים יותר בקרח השלישי. הם יותר שייכים לעולם הגדול, החיצוני, מעורבים בחיים הפוליטיים, מאמצים לעצמם אידיאולוגיות שונות ממה שקיים במשפחה. אחד הנכדים, בנה של חדיג'ה, הבת הבכורה, הוא קומוניסט. הבן השני נמנע עם האחים המוסלמים. בנו של יסין הוא הומוסקסואל. המקצב המשתנה, שהוא השם, אגב, זה השם של הספר של פרופסור ששון סומך, The Changing Rhythm, המקצב המשתנה מהווה טכניקה שיש לה משמעות. הכוונה שהמקצב של הספר הולך לפי החיים. החיים משתנים, ואז המקצב של העלילה משתנה. המקצב הזה משתנה כשאנחנו רואים שיש לשון שנקראת לשון מתוחה. הדבר הזה משתקף בלשון. במקום, למשל, לשון קדושה בתיאורים פרטניים של הדמויות, העלילה, או מה שנקרא הסיפר, נהיה יותר מתוח וחסכני. המשפטים הם קצרים. הקצב בהם הוא יותר מהיר. אין מבנים נינוחים או מרושלים של הערבית קלאסית עם כל מיני קישורים וואו ותומה ופה וכל הדברים האלה. אנחנו ננסה כאן עכשיו להשוות בין שני טקסטים. בהתחלה אני אראה את הטקסט בשני הטקסטים בעברית. התרגום לא מראה בדיוק את השינוי, לכן אני גם הבאתי את המקור. בשני הטקסטים האלה, טקסט אחד הוא סצנה מהתקופה, מהכרך הראשון. אותה סצנה מהכרך השני, יש ביניהם מפרש כמעט 8-7 שנים. אותה סצנה, הסייד מתרועי עם נשים, אבל תראו איך השפה היא שונה. אני מתחיל בחלק הראשון. רבים הפצירו בו להצטרף ללהקה ולטול את המצלתיים. הוא זינק על רגליו, הסיר את גלימתו ונגלה בכופתנו הצהוב כיסוס המתרומם על רגליו האחוריות. הפשיל זרועותיו ופסע לעבר הבמה
כדי לתפוס את מקומו ליד הזמרת. היא התרוממה מקצת וזעה שמאלה כדי לאפשר לו לשבת לידה. בשל תנועתה נגלתה מבעד לסמלתה האדומה שוק בשרנית ומלאה, לבנה ובעלת גוון ורדרד מרוב תלישות השיער. קרסולה היה מקושת עקס, עקס זה עקס? עקס זהב אשר בקושי הכיל את הבשר. כן. עכשיו, אותה הצנה הזאת, אחרי 8 שנים, אנחנו רואים אותה כך. האדון התרומם כדי להסיר את חגורתו. ואילו עלי עבד הרחים, עוד מישהו שמשתתף כאן, שם, פנה כהרגלו למלא את תפקיד מגיש המשקעות. מן העוד עלו לחישות ללא הרמוניה לשם כיוונון הכלי. זוביידה פזמה וזמזמה, ואילו ג'לילה נשים משכה בקצות אצבעותיה את טלטלי שערה ואת קמת השמלה בין שדיה. העיניים עקבו בתאווה אחר ידיו של עלי עבד הרחים המוזגות את הכוסות. האדון אחמד התרווח על מושבו כשהוא מתבונן בסביבה בפני הנוכחים. במקרה בגשו עיניו את עיניה של זנובה ושניהם חייכו בברכה. בתרגום זה לא רואים. בשביל זה אמרו גם שהתרגום הוא בגידה. אני אקרא את החלק הראשון במקור, ואז אתם תראו את ההבדל. שימו לב למילות הקישור, לוואו, תומה, וזה משפט אחד. שימו לב. וחת כתירון הסייד על האנדימם אל התחת, ואחד הדף, فما كان منه الا نهضه وخلع الجبه فبدا بطوله وعرضه في الكفطان الكموني كجواد يقف مستوفزا على رجليه الخلفيتين ثم شمر عن ساعديه ومضى الى الديوان ليتخذ مجلسه الى جانب الست ولكي تبصح له قامت نصف قومه متزحزحه الى اليسار فانحصر الفستان الاحمر عن ساق لحيمه מורטוויה בידה משרבה בלאונן ורדי. זה משפט אחד. הם קישורים, הם וואו, הם פה, הם תומה, זאת אומרת אין כאן נקודה. והמשפט הזה הוא משפט שיש בו, שמראה את הקצב האיטי של החיים. אנחנו נראה אותה הצנה עכשיו, איך היא בקרח השני. נהד הסייד אחמד ליחלע אל-ג'ובה. قام علي عبد الرحيم ليتولى كعادته مهمة الساقي. عود مشبات. صدرت عن أوتار العود همسات غير مؤتلفة للاختبار. دندن الزبيدة في غمغمة. سوت جليلة بأناملها خصلات شعرها وطوق الفستان فيما بين ثديها. تابعت أعين بتشوق يدي علي عبد الرحيم وهو يملأ الأقداح. تربع السيد أحمد في مجلسه وهو يجيل بصره في المكان والناس حتى التقت عيناه اتفاقا بعيني الزنوبة فابتسمت الأعين تحية. قدم علي عبد الرحيم الدفع الأولى من الكؤوس قال محمد عفت. אתם רואים איך המשפטים כאן הם משפטים קטועים, אין וואו, אין תומה, אין פה. ואז אנחנו בעצם כאן מדברים על מקצב שהוא משתנה. משפטים שהם קצרים שמנסים לשקף את ה רוח של התקופה, ושם משפטים ארוכים, מירושלים, נינוחים, שמנסים גם לשקף את הרוח של התקופה. מחפוז בדרך כלל, עוד תופעה, בדרך כלל הוא השתמש בלשון ספרותית, פוסחה. אבל בטרילוגיה, בחלק השני וחלק השלישי, אנחנו רואים אותו שהוא מתחיל להכניס מה שנקרא מדוברת סמויה. מה זאת אומרת מדוברת סמויה? אתה קורא את המשפט, אתה חושב שמדובר כאן במשפט פוסחה, אבל הוא לא משפט פוסחה, הוא לא ספרותי. למשל, ואז יש בעיה גם בתרגום, מי שאינו יודע את ממש את העולם של הדיאלקט כאן, הלהג המצרי, יכול ליפול בבח. למשל, הוא אומר, אנת דאר אבנו דאר.
אתה מסתובב בין מסתובב, אם אנחנו רוצים לתרגם מילולית. אבל זה לא, לא מסתובב בין מסתובב. אתה ברכך. בין ברכך. כן. אבל שימו לב איך הוא בנוי בצורה פוסחה, דאר. אנת דאארון אבן דאר. כן. המשפט השני, ביתו השגל ליל נהר. אבל המילה שגל שהיא עסוק, הבית שלה עסוק יומה ולילה. אבל עסוק זאת מילה שמשתמשים בה לבתי בושת. שגל, זאת אומרת כל הזמן תפוס. או המשפט השלישי, פטרקה על الحديده. על الحديده, תרקה על الحديده, הכוונה על הקרשים. זאת אומרת, היא נהייתה ענייה מאוד. והלאה, אז אנחנו רואים כאן מדוברת סמויה, ואם אתם שמים לב, כל הדוגמאות הן מהכרך השני ומהכרך השלישי. בכרך הראשון, הלשון היא ספרותית יותר. וזה אומר שיש כאן התקרבות של הטקסט אל החיים יותר. הנקודה הבאה היא בקשר למה שדיברנו בהתחלה, זרם התודעה. המספר, הכל יודע, מה שנקרא המספר החיצוני, שמספר את הדברים מבחוץ, מפנה מקום להבעה ישירה של הדמות המציגה את עצמה דרך זרם התודעה. הכוונה, הצגת העולם הפנימי של הדמות ללא השתתפות של המספר. זרם התודעה שמשתמש בו, הוא בדרך כלל משתמש במונולוגים למיניהם, וזה מצליח לחסוך הרבה פרטים חיצוניים. הוא מערבב את הפרטים החיצוניים בדברים פנימיים שמקבל אותם הקורא דרך עולמה הפנימי של הדמות. זרם התודעה יש בו התמקדות יותר במה שנקרא שווינג, סצנות, ופחות במה שנקרא הגדה, טלינג. אבל סצנה אחת יכולה לספק הרבה פרטים חיצוניים ופנימיים בכמות של מילים פחות. בעצם אנחנו מדברים בטכניקה הזאת של זרם התודעה שנהייתה גם ז'אנר, שהזמן הוא זמן פסיכולוגי. זאת אומרת, אתה יכול לראות דבר מסוים, והדבר הזה ימשוך אותך לי, ואז הסופר יכתוב עליו 20 עמודים, והוא ברגע אחד. ויש דברים שלא ימשכו, והוא יכתוב עליו משפט אחד, שזה יכול להיות נמשך חודש ימים. טכניקה זו מופיעה פעם ראשונה אצל מחפוז בסוף החלק הראשון. זאת אומרת, לקראת החלק השני. וזה אומר שיש כאן מעין מהפך בטרילוגיה. אנחנו נראה את הדוגמה בעברית, וגם בעברית זה גם מוצלח כאן. אני אקרא בשורה הראשונה, ים האנשים... סליחה, הדוגמה הזאת מציגה את פהמי, הבן הצעיר, כשהוא נהרג בהפגנות, בסוף הכרך הראשון. ואז חייו של אחמד אבדג'ואד השתנו בכרך השני. שימו לב איך הסופר מנסה להציג את מות הדמות בטכניקה, כאילו שהדמות מציגה את המוות שלה בעצמה. ים האנשים נסער וגליו היכו לעבר כל מוצא, כשהם דורסים ורומסים הכל בדרכם. ברח. אין מנוס מן הבריחה. אם הכדורים לא יסיגוך, יקטלוך הידיים והרגליים. הוא אומר לעצמו כאילו. הוא עמד לברוח או לסגת או לזוז ממקומו, אך לא עשה דבר. מה אתה עומד כשכולם התפזרו? אתה ניצב בשדה, ברח. זרועותיו ורגליו זעו בתנועה איטית נעדרת מרץ. כה עצום הרעש, אבל מדוע הצריחות?
הוא אומר לעצמו. הענך זוכר? כה מהר חומקים ממך הזיכרונות. מה אתה רוצה? להריע? איזו קריאה? אולי רק בקשה? מי? מה? משהו נשמע בתוכך. אתה שומע? אתה רואה? אבל היכן? שום דבר. ולא כלום. חשיכה ועלתה. תנועה סדורה ועדינה החוזרת על עצמה כתקתוק השעון. והלב נמס עמו. התנועה מהולה בלחשושים. פתח הגן. האין זה כך? הוא נע. וכאן עוד שני משפטים והוא מת. יש כאן ניסיון להציג את עולמו הפנימי, עולמה הפנימי של הדמות בזמן המוות, ולהראות לקורא שיש כאן אדם שהוא מת, אבל זה לא דרך המספר החיצוני, אלא דרך הדמות. ניסיון יותר להיכנס לעולם הפנימי של הדמויות, שהוא בעצם השלב השני בכתיבתו של מחפוד. ואולי קצת מתמטיקה. החלקים של הטרילוגיה, אמרנו שיש כאן בערך 1400 עמודים. אם נעשה חישוב של העמודים ונשווה בין שלושת החלקים, נגיע למסקנה דומה בקשר לקצב המשתנה. ההוצאה הערבית של הטרילוגיה מונה יותר מ-1400 עמודים. החלק הראשון כ-575 עמודים, המספרים עלילה של שנה וחצי. דהיינו הממוצע של השנה הוא 383 עמודים. החלק השני הוא כ-465 עמודים, המספרים בעיקר עלילתו של כמאל ועוד דמויות בשלוש שנים. דהיינו הממוצע של השנה הוא 155 עמודים. החלק השלישי כ-395 עמודים, המספרים את עלילת הנכדים במשך 9 שנים. דהיינו הממוצע לשנה הוא 44 עמודים. זה אומר שיש כאן קצב שנהיה יותר מהר. ברור שכאן יש סיפור יותר חסכני, פחות תיאורים, משפטים יותר קצרים ודינמיים, ופחות מלל. זה עושה את הקצב של העלילה יותר מתוח ומהיר. זאת בעצם התמה המרכזית של השפעת הזמן. הזמן, כאמור, אינו חלל ריק, אלא עולם, חברה, שחיים בה אנשים. האנשים האלה נתונים להשפעתו של הזמן, ואינם יכולים לעמוד בצד, וגם לא יכולים לנצח את הזמן. תודה רבה.